ברוכים וברוכות הבאות לפודקאסט על יוגה תרפיה. אנחנו כאן נדבר על איך יוגה יכולה לתמוך בחיים עצמם בתוך כל מיני מצבים. אנחנו נפגשות להקליט את הפרק הזה בימים של הפסקת אש, אולי אחרי המלחמה, ואנחנו נדבר על מה ההשפעות האפשריות של המלחמה על החיים שממשיכים אחריה, וניתן כלים מתוך היוגה תרפיה של איך אפשר לעזור לנו לעשות את המעבר מהמלחמה לחיים רגועים, שלווים ובריאים יותר. אז שלום מיכל, נעים שלום, בת מאוד. שבע. איזה כיף להיפגש איתך ככה במסגרת שונה ממה שאני רגילה. אני אספר לך ולמאזינות עליי. שמי בת שבע לוי דוד, אני בת 29 ואני מקדמת תנועה בעולם ישבני. אני מנחת סדנאות ומורה ליוגה תרפיה באזור תל אביב. אני מלמדת יוגה גם בחברות הייטק כקונטרה לישיבה ממושכת, וגם מלווה אנשים במגוון מצבים, אם זה קשיי שינה, פריצות דיסק, שיפור שיווי משקל, כאב ועוד. אני מאוד אוהבת ללמוד ולהעשיר את הכלים שיש לי בתחום, שזו גם אחת הסיבות שהפודקאסט הזה יצא וקורה. ובעצם הפודקאסט הזה של יוגה ילמד אותנו וייתן לנו בכל פרק כלים לאיך אפשר לתמוך בעצמנו בכל מיני מצבים. איתך מיכל אני למדתי ועדיין לומדת בקורס של יוגה רגישה לטראומה, ואני מאוד מעריכה את הידע והתרגולים. אני רואה גם איך הם עוזרים לאנשים שאני פוגשת. ותספרי לנו קצת עלייך. בשמחה. אז קודם כל, תודה שהזמנת אותי. אה, אני קודם כל מתרגלת יוגה כבר מעל 25 שנה, ומלמדת גם מעל 20 שנה. מהר מאוד, בתחילת דרכי ביוגה, אה, נמשכתי ולמדתי תחומים ביוגה תרפיה. לפני 20 שנה עוד לא היה תחום כזה, ובעצם הייתי חלוצות התחום כאן בארץ, בהבאה שלו מארצות הברית ובפיתוח שלו. אה, למדתי במקביל להוראת יוגה תחום סומטי שנקרא Body Mind Centering, וגם עוד תחום של טיפול בטראומה שנקרא Somatic Experiencing. ובנוסף לטיפול והוראה של הכשרה של מורים כיוגה תרפיסטים, בעצם הלכתי ונמשכתי כל הזמן לכיוון של בריאות הנפש ביוגה תרפיה. אה, וב10 שנים האחרונות אני עובדת עם הלומי קרב במסגרות שונות. אה, ב8 שנים האחרונות במסגרת מרפאת בריאות הנפש בבית חולים העמק, שם אני עובדת עם מטופלים של אגף השיקום. אה, ואחרי כמה וכמה שנים שהרגשתי שאני לבד עושה עבודה סופר חשובה במדינה שיש בה כל כך הרבה צורך, הקמתי את ממש. הקמתי את המיזם מקום שקט. מקום שקט נועד להכשיר מורים ליוגה לעסוק ביוגה רגישה לטראומה, ובעצם לייצר חיבורים בין מרכזי טיפול ושיקום למורים ליוגה שמתמחים בעבודה הזאת, על מנת להרחיב את המעגל של העשייה הזאת. אה, זה היה עוד לפני המלחמה. אחרי המלחמה הצורך בנו עלה מאוד, הרבה מאוד דלתות נפתחו במקומות שהיו עד עכשיו ככה מאוד שמורים למודלים של טיפול מאוד מאוד קונבנציונליים בבריאות הנפש. הצורך בהכנסה של הגוף אל תוך הטיפול בהתמודדות עם פוסט-טראומה הפך להיות מאוד מאוד נחוץ וניכר. ובשנתיים האחרונות הוכשרו קרוב ל200 מורים ליוגה רגישה לטראומה, שכרגע משולבים כמעט בכל מרכז טיפול ושיקום, עמותות, איזה חשוב. יוזמות. מהמם. חשוב, חשוב ועובד, חשוב ומועיל. אני ממש רואה את זה.
בעצם אנחנו נפגשות עכשיו ביום שבו אנחנו בהפסקת אש, אחרי יותר משנתיים של לחימה, שהיינו בכזה גלים של תחת אש, או כן, אצל כל אחד, כל אחת היה ברמה אחרת של קושי מול זה, או ברמה אחרת של חשיפה אל מול המלחמה. אם אני שואלת אותך עכשיו על עצמך, איך זה מרגיש לך בגוף להיות אחרי שנתיים כאלה של מלחמה? אם אני הולכת לגוף שלי כרגע, וכן, באופן עקבי, מאז שחזרו החטופים החיים, אני כן יכולה לזהות איזושהי הקלה, איזו תחושה של קצת יותר אוורור בין התאים, ויותר אפשרות לנשום. אני מודעת לזה שהתחושה הזו של הקלה או של שחרור, אה, יכולה להביא גם וגם ברמה הרגשית, אבל על זה אולי נדבר מאוחר יותר. לגמרי. אני מזדהה גם עם התחושה הזאת שיש איזו הקלה, ואני גם מרגישה איזה משהו שקצת השתחרר סביב הלב, בכתפיים. Mhm. ובעצם בפרק הזה אנחנו נדבר על מה זה דחק, ומה זה דחק מתמשך, ואנחנו ננסה להבין גם מהי טראומה לעומת מהי פוסט-טראומה, שהמאזינים יוכלו לזהות את עצמם על המנעד, להבין מה הם מזדהים יותר, עם מה הם מזדהים פחות, ובסוף ניתן גם כלים ורעיונות לאיך אפשר דרך היוגה לתמוך ולתת לנו יד בתוך השיקום ובתוך החזרה לשגרה. אז נהדר. בעצם מה זה אומר דחק? אוקיי. פאק או סטרס בשפה היומיומית, זה מונח שנטבע אי שם באמצע שנות ה-30 של המאה הקודמת על ידי מדען בשם הנס סליה, שבעצם מדבר, ההגדרה המאוד יבשה של דחק, זה כשהדרישות או העומסים שמופעלים על גוף מסוים, על מערכת מסוימת, הם גדולים מהכוחות או המשאבים של אותו גוף להתמודד עם הדרישות או עם העומס. כשאנחנו מתייחסים לדחק בגוף נפש שלנו, אנחנו מדברים על כך שכשיש עומס או הצפה או too much ממשהו, מופעלת בגוף באופן אוטומטי תגובת החירום הפיזיולוגית. רובנו מכירים אותה כ-fight, flight, freeze, אבל היא מורכבת מזה, כפי שהבנתי שדיברת עם ענת פרייס בפרקים הקודמים. נכון. אבל בכל אופן, תגובת הדחק הפיזיולוגית היא תגובה סופר אינטליגנטית שאנחנו חולקים עם כל היונקים, שבה כשהגוף מזהה איזשהו איום, בין אם זה איום דמיוני ובין אם זה איום ממשי, אה, הרבה מאוד אנרגיה משתחררת לכיוון השרירים ולכיוון הלב שלנו, על מנת שהגוף ידע להיערך, להיות במצב חירומי. אה, בעצם הגוף מתגייס להיות על טורבו כדי להתמודד עם הפיזית, עם האיום, או עם מגוון נכון, הדברים שהוא לא עומד בקצב שלהם. נכון, נכון. הוא גם מתגייס ועולה לטורבו במונחים מסוימים, אבל הוא גם מכבה פונקציות אחרות שיכולות להפריע בדרך, כמו למשל העיכול שלנו, שהופך להיות מאוד איטי עד כמעט לא פועל. בגלל זה הרבה פעמים כשאנחנו בסטרס יהיה לנו בעיות במערכת העיכול. המערכת החיסונית שלנו הופכת להיות הרבה פחות תפקודית. בעצם מפנה כל מה שלא הכרחי, כדי להיות יכול להתמודד עם האיום הזה שמופעל עליו. במצב תקין, כשהאיום חולף, אז הגוף מפנה את ההורמונים שנכנסו על מנת לייצר את הפעולות הפיזיולוגיות האלה. השרירים משתחררים, כל ההתארגנות הזאת להתמודדות בעצם מגיעה לסיומה, והגוף חוזר למצב ניטרלי, שבו אנחנו פשוט ממשיכים ביום-יום שלנו. אחרי איזשהו שלב של התאוששות,
המערכת חוזרת למצב ניטרלי, ואנחנו חוזרים לחיינו. זה במצב אז רגיל. זה מצב רגיל ומצב בריא, שמשהו הלחיץ אותנו ואז חזרנו לאיזון. ממש ככה, ממש ככה. בגלל זה אני אומרת, זו תגובה אינטליגנטית מאוד של הגוף, שנועדה כדי לשמור עלינו ולהגן עלינו. מזל שיש לנו אותה. הדברים מתחילים להשתבש כשהעומס לא פוסק, או כשהדרישות מהמערכת אה, נמשכות לאורך זמן. כמו למשל, במצב של השנתיים מלחמה שעברנו, אה, שלא התאפשר לנו לחזור לניטרלי. כל הזמן היינו צריכים להישאר באיזושהי רמה של אלרט, באיזושהי רמה של דריכות, כי היינו במצב של מלחמה מתמשכת. מצב של מלחמה מתמשכת מחייב אותנו להיות מוכנות. להיות מוכנות לברוח לממ"ד, להיות מוכנות להתמודד עם עוד הותר לפרסום, להיות יכולות להתמודד עם אה, חוסר ודאות, עם חוויה של חוסר שליטה, ולאורך זמן מצב כזה קיבל את ההגדרה דחק מתמשך או הפרעת דחק מתמשכת. זו לא הגדרה DSMית, DSM זה הספר של ההגדרות של הפרעות פסיכיאטריות. זאת אומרת, זה לא משהו שיושב בתוך הספר של אבחונים פסיכיאטריים, אבל זה בהחלט מונח שאנחנו משתמשים בו כדי לתאר מצב שבו פרט או חברה או קהילה נמצאת לאורך זמן תחת איום. והמונח הזה של הפרעת דחק מתמשכת לקוח חוקרים דרום אפריקאים שחקרו מה קרה לקהילות בתקופת האפרטהייד בדרום אפריקה, שבהן לאורך הרבה שנים החברה הייתה, במיוחד החברה של השחורים בדרום אפריקה, נתונה תחת דיכוי, תחת מתח, תחת בעצם תחושה של אה, איום מתמשך, ומשם מגיע המונח הזה, אבל אפשר ככה לראות אותו לעוד חברות וקהילות שעברו חוויות כאלה של איום מתמשך לאורך זמן. ובעצם אז זה לא קשור עדיין לטראומה. מה שקורה פה זה שהמערכת שלנו, הגוף שלנו חווה איזשהו איום, הוא כולו מתגייס, ואז מערכת העיכול פחות עובדת, המערכת החיסונית פחות עובדת, יש מערכות שרגע נסוגות כדי לאפשר לנו לשרוד בעצם, ואז במקום שהמערכת תחזור לרגיעה, עוד פעם משהו מגייס אותה, ועוד פעם משהו גורם לה להתעורר, או שהיא לא מרגישה שחזרנו לביטחון, אז זה גם לא עוד גירוי חדש, אלא זה עצם זה שלא חזרנו לביטחון, משאיר אותנו באיזושהי עוררות גבוהה. אנחנו נכון מאוד, בסוף ובתוך נדבר גם העוררות מה הגבוהה, לעשות עם זה. כן, בתוך העוררות הגבוהה והמערכות שכן מתגייסות, אנחנו כן נחווה תסמינים כמו קושי להירדם ולישון, כמו להיות מאוד ככה רגישים לצלילים או לריחות מסוימים. אנחנו כן נחווה מתח שרירי גבוה, אז נחווה כל מיני כאבים בכתפיים ובצוואר ובטן שהיא מכווצת ומפרקי ריחיים שהם מכווצים. זאת אומרת, המערכת תהיה ongoing בתוך חוויה של מוכנות על כל המשתמע מזה. כן. ואם אני הולכת להגדרה של טראומה, מה זה אומר מהמם. טראומה לעומת פוסט-טראומה? כן. טראומה זו בעצם, זה לא האירוע עצמו, זה לא, אה, בוא נגיד ככה, שני אנשים יכולים להיות באותו אירוע, עבור אחד מהאנשים החוויה תהיה טראומטית, ועבור השני זה יהיה חוויה מפחידה. טראומה היא בעצם הפרשנות שלנו לאירוע, אבל היא בהחלט קשורה לחוויה של איום על החיים שלנו ועל השלמות של הגוף שלנו, או של אדם שנמצא בקרבתנו, שאנחנו עדים לאיום על חייו או על גופו. היא בדרך כלל מערבת איזושהי חוויה גם של אימה וגם של חוסר אונים. זאת אומרת שאין לי שליטה על המצב, ואני כרגע תקועה בתוך פחד מוות.
שוב, כן. פרשנות שלי, בהתאמה למשאבים שלי או ליכולת שלי להתמודד עם הסיטואציה. זו טראומה, ובמידה רבה, אה, לאורך כל השנתיים האלה, הרבה מאיתנו אה, חוו טראומה מתמשכת. בין אם זה דרך לצפות שוב ושוב באירועים מהשביעי באוקטובר, אני כבר רגע שמה את השביעי באוקטובר השביעי באוקטובר היה טראומה עצומה לכולנו, נקודה. לאורך בעצם ה... גם שאני לא נמצאת בסיכון עצמו, עצם זה שאני רואה ושומעת, נכון, אני נוכחת נ, לאירוע מסוכן, מפחיד, שלא חשבתי נכון. שיתקיים, הוא יכול כאילו ממש לטלטל את תחושת הביטחון שאולי הייתה לפני זה. גם תחושת הביטחון וגם התחושה, הרבה דברים מתערערים. אמון, אה, האמון שלי שיכול להיות בסדר, איזשהו משהו בחוויית הזהות שלי, העצמי שלי, העמוקה שיכולה להתערער בגלל חוויה כזו של פחד ושל חוסר אונים. אה, ותכף אנחנו נדבר על ההגדרה של פוסט-טראומה. את ההגדרה הזאת שהוא אבחון פסיכיאטרי לכל דבר, יקבל או תקבל גם מישהי שלא הייתה באופן ממשי באירוע כזה, אבל הייתה עדה לאירוע הזה. אה, הרבה מאוד אנשים אובחנו עם PTSD והם בכלל היו עיתונאים לצורך העניין, או בני משפחה שליוו את השורדים של הנובה במהלך הבריחה שלהם, כן. וחוו ככה חוויה עמוקה של אימה וחוסר אונים. אז טראומה היא באמת משהו שיש לפני ואחרי, אחרי שאנחנו פוגשים אותו, שמשהו בכל התפיסה שלי את העולם ואת עצמי משתנה בעקבותיו. אם אנחנו רוצות לדבר על ההבדל בין טראומה לפוסט-טראומה, ואני חושבת שזה ממש חשוב, בגלל שהרבה מאוד אנשים בארץ מתבלבלים בין טראומה לבין פוסט-טראומה, ואומרים, כולנו פוסט-טראומטיים, או כל מדינה שלמה בפוסט-טראומה, וחשוב לי לדייק את זה, כולנו עברנו טראומה עצומה ונוראית, אבל לא כולנו פוסט-טראומטיים. הרבה מאוד אנשים שעברו טראומה מחלימים, רובנו, אחרי שנחווה, אחרי שהגוף ייכנס למצב של עוררות ודריכות כדי להגן על עצמנו במצב מסכן חיים, אנחנו נוכל לחזור למצב הניטרלי. זה ייקח יומיים, זה ייקח חודש, זה ייקח חצי שנה, אבל אנחנו נחזור לחוויה של תפקוד מלא, שאין לו שאריות. איזושהי הבנה שהאירוע הסתיים ואנחנו ממשיכות הלאה. במצב של פוסט-טראומה, בוא נגיד את המונח כולו, זה נקרא הפרעה פוסט-טראומטית, או הפרעת דחק פוסט-טראומטית, Post-Traumatic Stress Disorder. אנחנו כבר מדברים על הבחנה פסיכיאטרית, שממש יש לה אינדיקציות מאוד ברורות למי זוכה, במרכאות כפולות, באבחון הזה, ויש שם 4 מקבצים של תסמינים מאוד ספציפיים, שאדם חווה, ואם הוא חווה, הוא זוכה להגדרה הזאת, לאבחון הזה, ובהפרעת דחק פוסט-טראומטית האירוע לא נגמר. גם כשהוא נגמר, עבור אנשים שמתמודדים עם פוסט-טראומה, החוויה בהווה זה כאילו הם עדיין נמצאים ביום האירוע עצמו. רגע, אז בעצם אדם שיש לו פוסט-טראומה וחווה דחק מתמשך, אז בשבילו עכשיו כשאנחנו אולי בסיום מלחמה, אז האירוע עוד לא הסתיים. יש איזו תחושה, נכון, הוא עדיין חי בתחושת המצוקה ובתחושת האיום שהוא חי תחתה. ממש כך, ויותר מזה, המוח שלו, שעבר שינויים בעקבות הטראומה, ממשיך להקרין בהכרה שלו תמונות מיום האירוע, תמונות שקשורות לפחדים שלו מהאירוע, והחוויה הגופנית נפשית היא, זה קורה עכשיו. זה לא קרה שם כן. ואז, זה קורה עכשיו כאן. וזה ההבדל העיקרי, שעבור אנשים שמתמודדים עם פוסט-טראומה, האירוע לא נגמר. כל רגע הוא אפשרות לחוות את כל הדבר הזה שעברתי כבר כאילו הוא קורה
כאן ועכשיו. וההתמודדות הזו כבר מבקשת התייחסות שונה. היא חד משמעית מבקשת טיפול מקצועי בטראומה, והיא מבקשת תמיכה מסוג אחר לחלוטין מאשר חוויה של דחק או דחק מתמשך. אנחנו כבר מדברים פה על סיפור אחר. כן, בעצם ממש חיווט של המוח, תרגילים שיגמישו את המוח. אז זה הרבה יותר מורכב מזה. אה, יש הרבה מאוד גישות להתמודדות ולטיפול בטראומה. אה, אני חייבת להגיד שיוגה תרפיה היא מאוד מאוד יעילה, מכיוון שכשה... אה, אה, כשה, כשאדם עובר טראומה, חלקים במוח שבדרך כלל אחראים על לסדר את האירוע, את הנרטיב של אירוע מסוים, שזה ההיפוקמפוס שלנו בתוך המוח, בעצם הפעילות שלהם משתבשת, ועוד פעילות שמשתבשת זה היכולת שלי לחשוב בהיגיון ולהבין. כל החלק של המוח שאחראי על הבנה ועל ארגון באופן קוהרנטי של האירוע משתבש, והאירוע נשמר בתוך הזיכרון של המוח כתחושות, כרגשות מאוד מאוד חזקים, כהרבה מאוד הרגשות שקשורות לגוף הפיזי. ולכן, בנוסף לכך שהמערכת העצבית שלנו היא יוצאת לחלוטין מאיזון ומשתבשת ונשארת בעצם במנגנון הפעלה של מוכנות למצב איום, הרבה מאוד מהזיכרונות של הטראומה יושבים בתוך הרקמות של הגוף. ולכן העבודה באמצעות יוגה תרפיה בעצם עובדת עם הזיכרון הגופני. דרך לנסות גם לשחרר, לפרוק מתוך המערכת את השאריות של הזיכרון הגופני של מוכנות ודריכות והאימה שנשארה נטועה בתוך הגוף, וגם כמובן על ידי הכלים של היוגה לווסת את מערכת העצבים. אבל אני לרגע חוזרת אחורה למה שאמרת, האם הרעיון הוא לכוות מחדש את המוח? כן, וחוקרים בכל העולם מנסים הרבה מאוד שיטות שונות כדי לעשות את זה. עד היום יש מעט מאוד שיטות שהוכחו במחקר כיעילות לממש טיפול והכחדה של תסמינים של PTSD, של פוסט-טראומה. ביניהם חשוב למנות את EMDR, שזה עבודה בעזרת תנועת עיניים, שחוצה את קו האמצע. יש לנו שיטה שנקראת Prolonged Exposure, שזה גישה מאוד ספציפית בפסיכולוגיה קוגניטיבית התנהגותית, שנמצאה במחקר יעילה. יש לנו את הטיפול באמצעות פסיכדלים, שהוא נעשה ביחד עם פסיכותרפיה, שגם עליו יש לנו לא מעט מחקרים, וגם יש לנו את היוגה, שיש עליה לא מעט מחקרים, אבל אף אחת מהשיטות האלה לא הוכחה מכחידה. מרפאת או מכחידה באופן מלא, או מארגנת את המוח באופן הרמטי. סליחה, אני רוצה לציין גם את הטיפול בתאי לחץ, שגם יש עליהם מחקרים יפים מאוד שמראים את היעילות שלהם. אז אנחנו יכולים לחשוב על יוגה רגישה לטראומה כעל גישה תומכת, גישה שיש לה הרבה מאוד השפעה על איכות החיים של אנשים שמתמודדים גם עם דחק מתמשך וגם עם PTSD, אבל לא הייתי אומרת שזאת שיטה שיכולה לעשות שאדם ייכנס לטיפול או עבודה ביוגה תרפיה ויצא בלי פוסט-טראומה, לצערי, עדיין לא. אבל בהחלט אנחנו רואים השפעה מאוד מאוד מיטיבה על התמודדות עם סימפטומים ועל האפשרות לחוות צמיחה פוסט-טראומטית שעליה עוד לא דיברנו, אבל אולי חשוב מאוד שנדבר. ממש. זה באמת תיאום ציפיות גם חשוב לגבי מה אדם שניגש לטיפול יכול לצפות. מהמם. ולפני שנדבר על צמיחה פוסט-טראומטית, את יודעת מה, בואי נדבר על זה עכשיו, אחרי זה. בואי נדבר רגע על צמיחה פוסט-טראומטית, כי זה מאוד מאוד חשוב.
כולנו מאוד מאוד מכירים את המושג טראומה ופוסט-טראומה, ופחות מכירים את המושג צמיחה פוסט-טראומטית, שלמעשה זה אספקט שנחקר לא מעט בשנים האחרונות, ובעצם התגלה שהרבה אנשים שעברו טראומה, ואפילו אנשים שמאובחנים עם פוסט-טראומה, לצד ההתמודדות שלהם, חווים גם איזושהי חוויה של שינוי מאוד מאוד חיובי, שלוקח את החיים שלהם לכיוונים שהם לא דמיינו ולא חשבו קודם, של צמיחה בכמה מישורים, גם במישור האישי והבין-אישי של מערכות יחסים, גם מבחינת כיוון מקצועי, פתאום איזה שינוי כיוון שלוקח אותם לאיזושהי חוויה הרבה יותר משמעותית ומספקת, גם ברמה רוחנית, הרבה מאוד אנשים מוצאים דרך רוחנית כזו או אחרת שלא הייתה נגישה להם קודם, וחווים שינוי מאוד חיובי, גם ביכולת שלהם, והרבה בזכות היכולת שלהם, לתמוך ולתרום לחברה שבתוכה ולקהילה שבתוכה הם חיים. אז אני חושבת שממש חשוב שכל כולנו בארץ נחזיק באותה נשימה את הצמיחה הפוסט-טראומטית שאפשרית, ואת הכוחות המופלאים של הנפש, ויוכיחו את זה כל מה שאנחנו רואים מהשורדים של השבי שחזרו ומראים לנו באמת כוחות שלא דמיינו שאפשריים. אז ככה להחביר ולחזק את האמונה ברוח האדם ובכוחותיו. הרבה פעמים אנחנו בעצם, דרך הטראומה שאנחנו חווים, אנחנו יכולים לגלות כמה כוחות יש בנו וכמה אנחנו יותר חזקים ממה שחשבנו. אה, ממש. האם הצמיחה מפוסט-טראומה גם קשורה ליכולת להגדיל את המיכל שלנו של מה שקורה, ובעצם לווסת את עצמנו בתוך ההתמודדות עם הטראומה? אני חושבת שזה יכול מאוד לעזור, אבל זה לא תנאי. כן, אני חושבת שבהחלט אנשים שיש להם את הכלים לווסת ולהרגיע את עצמם ולהיות יכולים לשאת את התסמינים הבאמת קשים של ההתמודדות הזאת, אז יש להם מרווח נשימה, ברור. אז הם יכולים קצת יותר בקלות לפעול בעולם בלי להיות ממש משותקים מפחד. כן, אבל אנחנו נראה את זה גם אצל אנשים טרום עבודה טיפולית. זאת אומרת, אני חושבת על אלי שרבי שחזר מהשבי, ועוד לפני שהתחיל טיפול, כבר דיבר באופן כל כך מעורר השראה. כך שאני אומרת שזה בהחלט יכול לתרום, אבל זה לא תנאי. כן. רציתי שנדבר גם על עכשיו כשהמלחמה הפסיקה, ודיברנו על תחושת הקלה. מתוך זה שיש לנו הקלה, מה יכול לצוף? כי בעצם החזקנו הרבה מאוד זמן, כולנו היינו בדחק מתמשך והמערכת שלנו הייתה באיזה עוררות, ועכשיו פתאום יש איזושהי הרפייה. יכולה מהמם. להביא בלבול, כאילו מה יכול לעלות שם בשחרור הזה? כן. אתמול הייתי בכנס מאוד מרגש של עמותת לב בטוח, שעסק בטראומה, פסיכדלים וריפוי. הוא עסק בעיקר בעבודה עם שורדי הנובה. ודיבר שם דוקטור עודד ארבל, שהוא פסיכיאטרי במרפאת בריאות הנפש של סורוקה בעפולה. הוא דיבר הוא נתן דימוי מאוד יפה, שבעצם כל הזמן הזה של תקופת המלחמה, כולנו היינו כמו עם שריר מאוד מכווץ, שזה באמת מה שקורה בדחק מתמשך, כן? אנחנו במערכת, המערכת האוטונומית מחזיקה אותנו באיזשהו קיבוץ, וברגע שהמלחמה הסתיימה, זה מן עשה כמו כזה, והשתחרר. והדימוי שעלה לי זה קצת כמו שמחזיקים צינור, אם אני הולכת להשקות פה את הצמחים שלי בחוץ ואני מקפלת את הצינור כדי להגיע קצת יותר רחוק, ואז ברגע שאני פותחת את הצינור יש בבת אחת איזה הצפה כזאת של מים. במקרה שלנו אני פוגשת אנשים שמאז סיום המלחמה משתפים בחוויה שהיא מאוד הפוכה למה שהם ציפו להרגיש. כולנו ציפינו שתסתיים המלחמה,
ותהיה איזו תחושה מאוד ברורה וחד משמעית של הקלה, של שחרור, של איזה שחרור נפשי, של שמחה, של תקווה. ואני מגלה גם על עצמי וגם על אחרים שקורה ההפך לפעמים, שיש הצפה של תחושה של עצב וייאוש ותסכול, הרבה מאוד כעס שעולה, זעם, וברמה הגופנית, ההפך מחיוניות, איזו תחושה עמוקה של עייפות ושל תשישות, של דיסאוריינטציה, של חוסר חשק, הרבה תחושות שלא פשוט, לא פשוט להרגיש. יש בזה גם משהו מייאש, כי בזמן המלחמה, אם את מרגישה לא טוב, את תולה את זה במלחמה. עכשיו שהמלחמה פסקה, את אומרת, רגע, אולי אני לא מה לא בסדר, יש בסדר איזה... איתי? מה לא בסדר איתי? אז אולי אם יש דבר אחד הכי חשוב שיכול לצאת מהשיחה בינינו היום, זה קודם כל להגיד לכל מי שמקשיבה ומקשיב שזה נורמלי, שזה הגיוני מאוד, שהכל בסדר איתך והכל בסדר איתך, ושזה שלב בתוך הרכבת הרים המשוגעת הזאת שאנחנו כולנו רכובים עליה כרגע. ושדווקא עם זה יש מה לעשות, שאין כאן איזה הפרעה נפשית שמתפרצת, יש כאן איזה עייפות שנחשפת מתוך השחרור של ההחזקה והמתח, ואולי גם הדבר בעצם החשוב ביותר, כן, עכשיו, כשאנחנו במקום יותר בטוח, אז אני פנויה להרגיש את העייפות שהצטברה, אני פנויה נכון, לפחות על מה שקרה, אני פנויה לעכל את מה שקרה. כי נכון, הרגשתי על עצמי שבתוך המלחמה הייתי מאוד בדואינג כזה, והדואינג הזה שמר עליי. ממש יצרתי פרויקטים, מיזמים, ממש הייתי מאוד מאוד, העסקתי את עצמי, ושמתי לב במקביל כמה אני מעסיקה את עצמי כדי לא להרגיש את מה שאני חווה. ועכשיו פתאום אני פנויה לזה יותר, אני מסוגלת להסתכל על מה קרה. נכון, נכון. העשייה הזאת גם הצילה אותנו, תרתי משמע, ממש. ושמרה עלינו, אבל גם הרחיקה אותנו, כן? אחת ממורותיי, ג'ינה רוס, שהיא המורה בארץ של Somatic Experiencing, שמעתי אותה בתחילת המלחמה מדברת על Creative Dissociation, בעצם על איזשהו הרחקה או ניתוק שיש בו יצירתיות ועשייה, אבל זה עדיין סוג של מנגנון הדחקה. ועכשיו אנחנו נדרשות לעבודת הניקוי והשיקום והצורך להיות עם הדברים בכחותם, ככה, כמו שהם. ואולי אולי זה המקום להדגיש את החשיבות של לא להישאר עם זה לבד, ולפנות החוצה. אם אני צריכה לדבר על משהו שעוזר לי, זה קודם כל להביא חמלה עצמית. אני בדרך כלל כשאני מזהה שאני במקום הזה שהוא לא נעים, אבל זה משהו, אז רגע להביא יד אל הלב, ורגע להגיד, וואו, זה ממש קשה, זה ממש קשה עכשיו, והכל בסדר איתך, את עצובה. עברת שנתיים ממש ממש קשות, ועכשיו נגמרה המלחמה, וזה ממש קשה ועצוב, וזה בסדר להרגיש את מה שאת מרגישה. אז זה הדבר הראשון. והדבר השני הוא להיתמך בכל מה שאפשר, להיתמך במשפחה ובחברים, לחלוק ולשתף, להיתמך בקהילה. קהילה והשתייכות זה מהדברים העיקריים שיכולים לתמוך במצבים כאלה, וכמובן גם פנייה לעזרה מקצועית במידת הצורך. אין בזה בושה, להפך, זו שמירה עצמית. ממש. ואיך היוגה תרפיה יכולה לעזור בתוך מנעד הדברים שדיברנו עליהם בפרק, מדחק לדחק מתמשך, לטראומה, לפוסט-טראומה. מהמם. אז באמת ביוגה יש באופן אינהרנטי מעצם השילוב של תנועה, נשימה,
ריכוז או מדיטציה והרפיה, שאלה ארבעת האלמנטים המרכזיים באימון של היוגה, כפי שאנחנו מתרגלות אותו כאן במערב. החיבור בין האלמנטים האלה יש לו השפעה מאוד מיטיבה, קודם כל על הוויסות של מערכת העצבים שלנו, בעצם על הסיום של תגובת הדחק הפיזיולוגית והחזרה למצב הניטרלי. גם בגלל שתנועה, כל תנועה תשחרר מתח שנצבר לנו ברקמות ותעזור להורמונים שהשתחררו במצבים של חירום, ככה להתפנות לנתיבי הניקוי, אם זה דרך מערכת ההולכה או השתן או הזיעה, וככה לפנות מהגוף את השאריות של הורמוני הדחק. הנשימה שלנו היא הכפתור אל תוך הוויסות של מערכת העצבים שלנו והפעלה של מערכת הרגיעה שלנו. כך שבכל פעם שתאפשרו לעצמכם לקחת שאיפה ובאיזשהו אופן להעריך את הנשיפה, אפשר לעשות את זה עכשיו ביחד, אפשר לקחת רגע שאיפה ולהוציא אותה אפילו כמו דרך קשית. אפשר גם עם צליל, אם זה קשה להעריך את הנשיפה, אפשר גם עם להשמיע איזה צליל, עם שין או מום. סמך או פה או אום, כל דבר שמאפשר להעריך את הנשיפה. כבר עשינו איזושהי התערבות רצונית בתוך החוויה הזאת של חוסר ויסות של המערכת. והעבודה ובעצם, עם, אני אגיד רק עוד על שני הכלים הנוספים, העבודה עם ריכוז בעצם מאפשרת לנו להשתמש שוב בפונקציה של המוח החושב ההגיוני, שברגע שאנחנו מפעילות אותה, אנחנו מורידות את הפעילות של המוח החירומי, שמוציא אותנו לפעולה. והאלמנט האחרון ביוגה זה באמת ההרפיה הרצונית, ממש ללמוד לנוח מחדש. ללמוד לנוח מחדש. ובעצם זה דברים שיוכלו לעזור למערכת שלנו לעבור ממצב של דחק, של סטרס, לרגיעה. אז אם אני בדחק מתמשך, זה יעזור לי לסיים את הגלגל ולהתאוורר, ובעצם לחזור לפעולה התקנית של המערכת שלי. מהמם. אם אני בפוסט טראומה, זה גם, זה ייתן לי רגעים של הפוגה, או של ילמד את המוח שלי ואת הגוף שלי, שיזכיר לו שהוא יכול להיות גם במצב המאוזן. כמה רגעים כאלה נכון, כאילו הצטברו לי ויוכלו לתמוך בהחלמה. ממש כך. כשאנחנו עובדים עם אנשים שממש כבר מתמודדים עם ההבחנה של פוסט-טראומה, אני חושבת שליוגה יש גם משמעות בהחזרה של תחושה של ביטחון בגוף. כי היוגה מאפשרת לי להרגיש שוב שיש לי שליטה על הגוף, שאני יכולה להרגיש חזקה בכל מיני מקומות של הגוף שלי, שאני יכולה להרגיש שיש לי שיווי משקל של הגוף הוא תמיד איזושהי מראה לשיווי משקל נפשי, שאני יכולה לבחור עבור עצמי, האם אני מתרגלת עכשיו בעצימות גבוהה או נמוכה, לאט או מהר. ההחזרה של החוויה של השליטה היא נורא נורא קריטית אצל אנשים שמתמודדים עם פוסט-טראומה, בגלל שהחוויה השלטת היא של חוסר אונים ושל אה, בעצם איזושהי חולשה או תשישות תמידית. אז ההחזרה של תחושת ביטחון, ההחזרה של תחושת שליטה ועוצמה והוויסות של המערכת, אלה בעצם העקרונות המרכזיים של העבודה של היוגה הרגישה עם פוסט-טראומה באופן ספציפי. ממש ממש חשוב. אני מקווה שהפרק הזה יוכל לעזור ולתמוך במי שיקשיב, וייתן לו כלים גם, קודם כל, של חמלה והבנה לעצמנו, והבנה של איפה אנחנו על המנעד בין דחק מתמשך, טראומה לפוסט-טראומה, וגם רגע להביא הרבה הרבה חמלה למעבר הזה, לנקודה הזאת שבה האיום נפסק, ומה קורה שם. כל אדם, כל מערכת תיצור תגובה מאוד מאוד אחרת. אז להיות בהרבה חמלה והבנה שזה ממש חלק מהרצף שאחרי מלחמה.
ויש גם את התרגילים שציינו בסוף שיוכלו לעזור. אני גם אגיד שבאתר שלך, במקום שקט, יש תרגילים שאני תרגלתי לאורך המלחמה ומאוד עזרו לי לחזור לאיזון או להירדם קצת יותר טוב. אז אם תכתבו מקום שקט, תוכלו למצוא תרגילים לתרגל מהבית. אה, יש עוד משהו שתרצי להוסיף לנו לפני אני שנסיים? שוב רק רוצה שוב לתת דגש על לא להישאר עם זה לבד, וחמלה עצמית ותרגול עצמי הם נפלאים, אבל לפעמים אנחנו צריכות שמישהו יהיה איתנו בזה, אז בין אם זה כן, מישהו קרוב או עזרה מקצועית, לא לחכות. ככל שאנחנו ככה מקדימות לקבל תמיכה, ככה יש יותר סיכוי שאנחנו נוכל באמת להשאיר את החוויה הזו מאחורינו ולהמשיך הלאה אל החיים ביותר קלות ונינוחות. אז זה משהו שחשוב לי להגיד, אה, ולהצטרף לתפילה שלך, שאנחנו באמת פוסעות אל עבר תקופה חדשה וקלה יותר, אה, גם אם יהיה לזה אה, אה, אבנים או קשיים בדרך, שאנחנו עם הפנים קדימה אל תקופה וימים טובים יותר וקלים יותר אה, אמן. עבורנו ועבור כולם כאן בחבל הארץ המורכב שלנו. כן, יש לי בראש כזה מין תקווה שאני לא אצליח להקליט עוד פרקים על איך להתמודד בתוך מלחמה, איזה מין, שנהיה פנויים להתעסק בהרבה נושאים אחרים, אמן. בפודקאסט ובכל תחומי החיים, כזה. אמן. תודה מיכל. תודה בת שבע, לעונג לי.